איך מופיעים בפני קהל? זאת שאלה ששואלים אותה, ומי שיודע יודע, מי שיודעת יודעת. ובדיוק בעניין הזה אנחנו רוצים לדבר איתך, שני פרץ קריב. את בעצם, זה המקצוע שלך, ואנחנו גם עומדים לפני כינוס גדול של נשים בדיגיטל. אז ראשית, בואי תציגי את עצמך, תספרי מי את. אז תודה רבה, מיקי, שמחה על ההזדמנות להיות כאן. אז שמי שני פרץ קריב, אני מרצה ומנטורית להופעה מול קהל והתפתחות אישית, ובעצם בארבע וחצי, כמעט חמש שנים האחרונות, לקחתי את כל הידע שצברתי גם על הבמה בתיאטרון. אני בוגרת האקדמיה לאומנויות הבמה בלונדון, והפקתי הצגת ילדים, הצגתי בהצגות שונות, וגם בעולם הארגוני. כמנכלית עמותה לשעבר, הייתי מנכלית עמותה חמש שנים, עמותה מצליחה, Kids Creating Peace, ובאמת הבנתי ברגע מסוים שלא משנה כמה התכנים מעולים, אם ברגע האמת במפגשים, עם שותפים, עם אנשים שאנחנו רוצים להניע לפעולה, אם אנחנו לא נדע להציג את הרעיונות והמסרים שלנו בצורה מעולה, זה ישפיע ממש באופן קריטי על ההצלחה ועל ההגשמה שלנו. ואז לפני כמעט חמש שנים, בהיריון מתקדם עם בני השלישי, אני ממש לוקחת החלטה שאני ככה מודיעה לוועד המנהל של העמותה של התפקיד המנכלית, אני לא חוזרת עם כל האהבה שלי, ואני מקדישה מאז את העשייה שלי כדי לעזור לאנשים בכלל ולנשים בפרט, לשפר את כל מיומנויות העברת המסר, כדי באמת להגיע לתוצאות הרצויות ולהצליח בכל מעגלי החיים, בוודאי בקריירה. אז את באה ממשחק, למדת משחק, ולא כולם לומדים משחק, לא לכולם יש את הכישורים האלה, ואת מנסה להגיד, יש לי בעולם שלי משהו שאני יכולה לתת לכם אנשים, אז באמת, איך עושים את הגשר הזה בין מישהי שהפרפורמנס הוא חלק מהחיים שלה, לא חוששת לעלות לבמה, לא חוששת לטעות, כי היא יודעת איך לצאת מכל מצב, מה את אומרת לאישה, וזה נכון גם לגברים, מה את אומרת להם, איך עולים לבמה שאני פוחד אפילו לדבר עם מישהו? לגמרי. אז אני חושבת, קודם כל הדבר הראשון, כמו שניקול קידמן הענקית, לא שני פרץ מקו סדרות לונדון, אלא ניקול קידמן הענקית אמרה לנו שבפעם הראשונה שהיא עלתה על במה בלונדון, היא חוותה פחד קהל עוצמתי בטירוף. אז אומרים לה, רגע, אבל ניקול, אז איך עשית את זה? את אחת השחקניות הענקיות בעולם, איך למרות הכל את עושה את זה? ואז היא נותנת לנו תשובה שהיא באמת באמת הסוד בין מי שמצליח למרות ההתרגשות והפחד, ובין מי שזה קצת מנהל אותו או משתק אותה. והיא אומרת, I've learned to navigate the fear. למדתי לנווט את הפחד. הפחד וההתרגשות זה משהו שגם אנשים בקדמת הבמה חווים. ההבדל וגם המחקר על הלחץ ועל פחד קהל מראה לנו שההבדל הוא לא הפחד, אלא תפיסתנו אותו. האם אנחנו תופסים אותו כמשהו שמנהל אותי, מוריד אותי, שיחד איתו אני לא יכול, ולכן התופעה ההתנהגותית היא הימנעות מהסיטואציה, ולכן הרבה נשים מוכשרות ואנשים מוכשרים מבטרים על הזדמנויות של התפתחות בקריירה, של ללכת לקדמת הבמה בגלל הקיבוץ הזה, או האם אנחנו בוחרים לקחת את הדבר הזה, להבין שהקווץ' הזה זה חלק מהדיל של הצלחה, ולצאת איתו למרות הכל. אני לא אשכח את הפעם הראשונה שאני עליתי לתפקיד ראשי, שיחקתי את נינה בשחף של צ'כוב, בתיאטרון הקטן בלונדון שבו הופעתי, ורגע לפני שנפתחו הקרטנס ככה, אני כולי בדופק 120, ואני מציצה ואני רואה את מי שהיום בעלי, אז היה בן זוגי, מגיע ותופס מקום, וסבתא שלו שביקרה אז בלונדון מגיעה ותופסת מקום, ואנשים שהזמנתי מהקהילה הישראלית, ואז הבמאי הפולני דניאל עובר לידי, והוא אומר לי, שני, are you scared? שני, את מפחדת. ואני אומרת לו, hell, I'm scared, בטח שאני מפחדת, אני רוצה להיעלם, I wanna die. אז הוא אומר לי, good, take this energy and use it in your performance. יופי, קחי את האנרגיה הזו, תשתמשי בה לטובתך בהופעה. מה רוצה לומר? רוצה לומר שבסוף, אם יש לנו את העניין הזה, זה באמת להתאמן גם בתפיסה שלנו,
וגם ברגע האמת, איך לנווט את זה לטובתנו. כי לרוב, כשאנחנו צולחות וצולחים את הדקה הראשונה, אנחנו בסדר. מה שקורה זה המון ככה געש ורעש רגע לפני ובזמן ההכנה, וגם את זה מבחינה מנטלית צריך ללמוד. שאלת אם זה משהו שככה, איך אמרת, יש לך את זה וכולי, ויש במחקר דיון שלם, האם קריזמה או האם נוכחות על במה היא משהו שנולדנו איתו או מיומנות שאנחנו יכולים לפתח. אז אני באה מהגישה שאומרת שזה לגמרי שריר, וגם אם לחלקנו יש יותר או פחות באופן טבעי כזה או אחר, זה מה שנקרא practice will make perfect. בכל שנתאמן ונכניס לפעולה באמת כלים ומיומנויות, נוכל ככה להגשים את עצמנו ולצאת לאור. בואי ננסה באמת להיכנס לתוך אותה בעיה או עומק הבעיה של ההופעה מול קהל. זה אגב לא חייב להיות הופעה מול קהל, זה יכול להיות אפילו בשידור רדיו. היו לי הרבה פעמים שהרגשתי, את כל הזמן מחזיקה פה, וזאת ההרגשה שם, זה פה האזור הזה של החזה קרוב מאוד לצוואר ולגרון ולמטרי הכל, וזה עולה, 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 אפילו שאתה כבר קשה אפילו לדבר, ובאמת העניין, איך משחררים, איך אומרים לאנשים, שחררו. כן. אז אמרנו נקודה ראשונה מבחינה מנטלית, שנייה כאילו, מה שנקרא לנהל את הפחד ולא לתת לו לנהל אותי. לפעמים אומרים שמבחינה מנטלית אני רוצה להעביר את הפוקוס מעצמי אל הקהל ואל מה שיש לי לתת. כאילו נגיד אם אני רגע לפני הרצאה או לפני, אז במקום רגע אני, רגע אני אצא לא טוב, אני אצא בינונית, אם אני אתבלבל ואם אני אשכח, במקום זה כאילו להעביר את המחשבה, את הפוקוס, למקום של המשמעות שיש לי לתת לאחרים, ולמה התוכנית רדיו הזו עכשיו משמעותית, ולהביא את הערך הזה ואת התכנים וכו'. אז זה מבחינה מנטלית ומחשבתית. אבל דיברת כאן גם פיזי, אז יש כמה טריקים ממש קטנים, שיכולים לעזור לנו ברגע האמת, ואתה בטוח מכיר את זה. אז כמובן הנשימה, ישר עשית, יש משהו בלהבין שזה פה, בין הכתפיים, לזה, לצוואר, למיתרי הכל, שברגע שאנחנו משחררים ונושמים, ולפעמים אני אומרת, בואו נדמיין שהנשימה יש לה איזשהו צבע מרגיע, ואז בכל נשיפה אנחנו מוציאים החוצה משהו שהוא שחור ולחוץ, ובכל נשימה פנימה, בכל שאיפה, אנחנו נכניס פנימה משהו רגוע, אם זה צבע ורדרד כזה שככה ממלא את כל גופי, וכל פעם, כל נשימה כזו, איזה 10 נשימות כאלה שממש עוזרות לנו להיכנס להרפאיה, ומוציאות החוצה את האוויר השחור, או את האוויר הזה על החוץ, ומכניסות פנימה איזה משהו ורדרד, או חלק אומרים לי שעולה להם אסוציאציה של אור, או לבן, או ירקרק, כזה לתת לנשימה, צבע שממלא את גופי והוא רגוע והוא נעים. אז אמרנו נשימה. חוץ מזה, החוקרת אמי קאדי בהרווארד מלמדת אותנו בעשור האחרון את הגילוי המהפכני בנושא של שפת הגוף. שפת הגוף לא רק משפיעה החוצה, היא משפיעה פנימה על תחושת הערך והמסוגלות שלנו ואפילו על מדד האושר. אומר המנטור העולמי טוני רובינס, when you want to change your emotion, change your motion. כשאתה רוצה לשנות את ההרגשה, שנה את התנועה. אמי קאדי אומרת, היא קוראת לזה power posing. היא גילתה בעצם שהתגובות הביוכימיות והאלקטרומגנטיות בגוף שלנו משתנות, שאנחנו משנים את היציבה שלנו. ואז היא אומרת, קחו 2 דקות ברגעים כאלה של סטרס, כמו שתיארת, רגע לפני פגישה מכרעת בעבודה, רעיון עבודה כזה או אחר, פרזנטציה, שיחה ברדיו, איזשהו רגע שאפילו במעגלי חיינו האישיים, איזו שיחה עם החמות, לא משנה במה זה נוגע, כן? אבל אנחנו מתמודדים עם הדופק הזה והקיבוץ הזה. אומרת, קחו 2 דקות, להרים ידיים למעלה, לנשום אוויר, לתת חיוך גדול, לשים חיוך גדול על הפנים, שין אפ, מה שנקרא, סנטר למעלה, 2 דקות של פאוור פוזינג, ומה שקורה בגוף ברגעים האלה, זה פשוט מדהים. מן החוץ אל הפנים, אנחנו מקנים תחושות של ערך, של ביטחון, של מסוגלות, וזה טריק. היא אומרת, בואו נעשה את זה פעם ביום, כדי לתת בוסט של ערך עצמי ומסוגלות לעצמנו, אבל היא אומרת, גם אם לא נעשה את זה פעם ביום, אז ברגעים האלה, נזכור שיש לנו את הטריק החיצוני הזה. כעת, אוקיי,
אז התגברנו על פחד הקהל. אחת הבעיות שמציקות לנשים ולגברים, זה ממש אין פה הבדל מגדרי, זה בעצם מה אני אגיד? אז יש כאלה שאומרים, רגע, יש לי את הנייר, אני אקריא מתוך הנייר ונצמדים לנייר, ואז כשנצמדים לנייר, פתאום אופס, איזה רגע של חוסר ריכוז, אתה אף למקום אחר, אני אף למקום אחר, קצת מתבלבלים וכן הלאה כמה שנמצא, ויש כאלה שאומרים, אני אאלתר. ואז כשאנחנו באים לאלתר, אנחנו גם נתקלים פתאום בתקיעות, שעשינו את כל התרגילים ששני אמרה וכל הפטנטים, אבל נתקעתי, וכשנתקעים, זאת חוויה לא נעימה. לגמרי. לכן, בעצם, מה אתה אומר פה? טפסה אומר, יש את איך אני אומר, ויש את מה אני אומר, נכון? יש לנו את התוכן, ויש לנו את אופן העברת המסר. אני אוהבת לדמות את זה לאורז וטיבול, או אורז ותבלינים או תוספות, כן? אז אני אומרת, מה אנחנו הולכים לומר? זה כמו האורז הלבן שזה אתה בישלנו. והשפת גוף והאינטונציה והחיוך והביטחון והקריזמה והנוכחות, זה כל זה, זה, זה התבלינים, כן? אז איך אנחנו מבשלים את האורז הזה היטב? כמובן שאנחנו רוצים ורוצות להגיע מוכנים. אבל יש איזשהו ככה, איזשהו מודל שאני משתמשת בו, שהוא בין המקום הזה של לבוא עם הנייר הכתוב, שגם יש לו את המינוסים כפי שציינת, ובין האלתור הגמור, לצורך העניין. כמובן שזה תלוי גם מה אורך האייטם, כן? אבל אנחנו נשאל את עצמנו, את השאלה החשובה ביותר, תראה, אנחנו היום בעידן, בטח אתה יודע את זה, אנחנו בעידן שבו אמרת מרובה, לא אמרת. אז אנחנו רוצות ורוצים להבין מראש, לשאול את עצמנו מראש, אם יש דבר אחד שהכי חשוב לנו שיזכרו מאיתנו, מה הוא? כאילו לזקק את התרכיז של המיץ פטל, של כל מה שאנחנו רוצים לומר. אם הייתי מפספסת את הפודקאסט של מיקי ושואלת מישהו, וואי, שמעת את הפודקאסט? אני לא יודעת מה, הייתי עסוקה עכשיו, תגיד לי על מה היה שם? על קצה המזלג, מהר, כי אני ממהרת לאסוף את הילדים מהגן. מה חשוב למיקי שיגידו לי? כאילו, מה חשוב לנו שיעבור הלאה? זה התרכיז המיץ פטל. והשלב הבא של זה, זה שלוש נקודות. וזה נכון לרעיונות טלוויזיה, זה נכון להרצאות גדולות, ארוכות. לפעמים אני עובדת עם הייטקיסטים ומדענים וכל מיני כזה על פרזנטציות, ואומרים לי, מה, איך רק שלוש נקודות? אני אומרת, לא משנה כמה מורכב התוכן שלנו, תמיד נוכל לקטלג אותו לאיזה שלושה תתי נושאים. ואז למוח האנושי, וגם לנו, יהיה הרבה יותר קל להתפקס. אז זה עוזר גם לנו להעביר את זה, כי אנחנו יודעים מהם שלושת הנקודות שלנו מראש, וזה יהיה גם נוח להפנמה של הקהל, כי יש איזשהו סדר בדברים. אז ההצעה שלי, איך להכין תוכן שיעבור בצורה אפקטיבית מבחינת מסר, זה להכין לעצמנו מראש עד שלושה מסרים, לדעת מהו תרכיז המיץ פטל שהכי חשוב לנו, שישמעו ושיזכרו ושיעבור הלאה, ומעבר לזה, כן, אפשר להכניס גם משהו שמניע לפעולה, להכניס איזה נתון, להכניס איזה סיפור כדי לתמוך באותם מסרים, אבל זה כבר ככה המודל השלם. אבל כן אנחנו רוצות ורוצים להגיע ממוקדים עם המסר שלנו, אני בעד כן לדבר חופשי, אבל את שלושת הנקודות לדעת אותן היטב. הדף יכול לעזור לנו, בטח בעידן של פרומפטרים וכל מה שקשור באמת לטקסט שהוא נקרא מן הכתב, אבל זה דורש, כמו שאתה אומר, מיומנות, ולכן לפעמים אפשר להיתקע, להיעלם באיזה רגע, והוא רגע איפה הייתי וכולי, ואנחנו מאבדים מהאותנטיות ומהכוונה. לכן אני אומרת, בואו נשאל את עצמנו, מה עם שלושת המסרים שלנו? ומה הדבר האחד שהכי חשוב לנו שיצרב, שיזכר, שישאיר חותם? משם יהיה לנו הרבה יותר נוח, כי אי אפשר להכניס הכל. לא ברעיון טלוויזיה של 3 דקות או 5 דקות, לא בהרצאה של שעה אפילו. לפעמים הרצאה של שעה היא רק שער הכניסה לעולם התוכן שלנו. גם שם חלק מהדברים יישארו בחוץ. לפעמים אנחנו, אנשים ונשים רבות, מונעות ממקום מאוד עמוק של לתת מהידע, מהערך, ואז יש מחיר להצפה הזו. גם אנחנו מגיעים מפוזרים, וגם ההפנמה היא מאתגרת, לכן אני מציעה
עד שלושה מסרים, וככה לדעת טוב מה התרכיז של הסיפור. את לפני כינוס, את עורכת כינוס בדיגיטל, שהוא יהיה בזום, וכל אחד ואחת יכולים, ואני שם לב שאת מדברת קודם על אנשים. על נשים. נכון. תראה, אז כפי שסיפרתי לפני כמעט 5 שנים, בעצם החלטתי לרתום את כל הידע שלי והניסיון שלי, גם בעולם הבמה והעולם המקצועי והארגוני, ולעזור לאנשים להעביר מסר בצורה מעולה. אבל בשנתיים האחרונות באמת הדגש שלי הוא יותר על נשים, ונשים בקדמת הבמה. בעצם הבנתי גם על בשרי, מה שהמחקרים מראים לנו, שלנשים יש, בוא נגיד, harder choices, אנחנו מתמודדות בפני החלטות קשות יותר, בבואנו להגשים את עצמנו בכל מעגלי החיים. תן לך דוגמה, אני עכשיו מפיקה כנס ענק, התגשמות חלום שיושבת לי ככה, יד שיושב על התוכנית עבודה כבר הרבה זמן, כנס Inspire, נשים בקדמת הבמה, הגעתי 30 מרצות מומחיות מהארץ והעולם, שהולכות לדבר על שיווק, על סטורי טלינג, על שפת גוף, ולתת בוסט של אנרגיה וכלים לנשים שבהתפתחות אישית, שרוצות לקחת את המסרים שלהם לקדמת הבמה וכו'. אז אני בעיצומו של מהלך עם הפקה, עם לסנחרן בין 30 נשים עסוקות, ומין הסתם אני עובדת כזה בעצימות גבוהה יותר. וזה ניכר בבית, אני אמא לשלושה ילדים. היוצאית שלי זאת קרן, בת 5, שכשככה הכנתי אותם לתקופה הזו, ולפני איזה שבועיים שהקצב התחיל לעלות, אמרתי לקרן, את יודעת קרן, לאמא יש הופעה מאוד גדולה. אני מכינה עכשיו הופעה מאוד גדולה. קרן אוהבת להופיע, וזה ככה יודעת שצריך לעשות חזרות, ודיברתי בשפה שלה בתיווך הזה. ואז לפני כמה ימים, ואני מספרת לך הכי אותנטי, כי כולנו מתמודדות עם זה. 6:30, ידעתי שאני צריכה לחזור חזרה למשרד, אחרי שהייתי איתם כמה זה, הכל, תודה לאל, האיש שלי פשוט מקסים ותומך ומגויס, וכל כך שותף לדרך. אז ידעתי שאני יוצאת, וקרן חסמה את הדלת, ותפסה לי את הרגל, ואמרה לי, אמא, אל תלכי להופעה. אמא, לא צריך את ההופעה. אמא, לא, אני לא רוצה, תישארי בבית, שלא תהיה הופעה. והסברתי לה כמובן, וכן יצאתי, אבל זה בדיוק אותו קונפליקט ואתגר, שהוא גם רגשי, אבל הוא גם מובנה, שאנחנו כנשים, בטח כאימהות, לעתים קרובות, מתמודדות עם זה בדרך להגשמה שלנו. גם כשאנחנו רוצות לעשות דברים מאוד משמעותיים, לפעמים הפחד הוא לא הפחד מכישלון, הוא הפחד מהצלחה. כי כאישה, את כאילו יודעת, רגע, אבל אם אני אצליח, אז זה אומר שמה, שפחות תהיה לי בזוגיות, פחות תהיה לי במשפחה, כאילו, ולפעמים דווקא זה מה שחוסם נשים. שריל סנדברג, סמנכלית פייסבוק, שגם מדברת על עניין המידר, מספרת איך היא ניסתה לעודד את אחת העובדות תחתיה, שהיא מאוד מאמינה בה, להציע את עצמה לאיזשהו קידום, לאיזשהו תפקיד שדורש יותר. היא אמרה לה, לך על זה, זה בשבילך, זה מצוין. היא אמרה לה, no, I want to start a family, אני רוצה להקים משפחה. אז היא אמרה לה, וואו, לא ידעתי שאת בהיריון. היא אמרה לה, לא, לא, אני לא בהיריון. היא אמרה, אוקיי, לא ידעתי בכלל שאת בזוגיות. היא אמרה, לא, אני לא בזוגיות, אבל אני רוצה. אז אני לא מגישה את עצמי. גם המחקרים מראים לנו שבבואנו ככה להגשים את עצמנו, ולצאת עם האור שלנו לעולם, ועם המסר שלנו, ולהיות בקדמת הבמה, יש לנו אתגרים ככה מובנים, שהם קצת יותר, בוא נגיד, בקונטקסט אחר, ובעצימות גבוהה יותר מגברים. אנחנו גם יודעים ויודעות שגם מבחינה באמת קוסמית וכל מה שקרה לנו בשנת הקורונה, אנחנו רוצות ורוצים לראות נשים בפרונט. יש משהו בהנהגה נשית שהוא יכול מאוד להכניס אור ואיכות חדשה. אנחנו רואים את זה בניו זילנד עם ראשת הממשלה שנתנה לנו מודלינג מדהים. ויחד עם זאת, הנתונים, המספרים, מספרים את הסיפור, הם מתוך 200 ראשי מדינות, רק 9 הן נשים, מכל המושבים בפרלמנטים, רק 13% נשים. מיקי, תשמע, אפילו בראש הארגונים החברתיים, עמותות, שבדרך כלל אנחנו מייחסים, נכון, הפעילות הזו היא קצת יותר בווליום נשי, המנכלים, כאילו, מי שעומד בראש הארגונים, רק 20% הן נשים. יש כאן משהו שמניע אותי לתת בוסט מאוד מאוד רציני, גם של כלים וגם של השראה,
לנשים שרוצות לקחת את זה לרמה הבאה. ללא ספק, זה דבר שהיום נחוץ. אני בכלל טוען שהגברים הראו מה הם יודעים לעשות עד עכשיו, וכעת התור של הנשים. פשוט צריך להודות בזה. איזה כיף. אתה יודע משהו? אפילו בהפקה הזו, יש נשים, מנטוריות ומרצות, שהן כאילו בזירה שלי, הן עוסקות בשפת גוף, ורד פלדמן, הן עוסקות בסטורי טלינג, הן מדברות על תוכן, וכל מיני אנשים הרימו גבה ואמרו לי, מה שאני, הן לא מתחרות שלך? ואני אומרת, איזה חשיבה פטריארכלית, כאילו איזה חשיבה גברית, איזה חשיבה ששייכת לעולם הישן. לא, אנחנו קולגות, ויש מקום לכולן, ואנחנו נשתף פעולה, ואנחנו נהיה כתף לכתף, ויש שפע רב, גם של ביזנס, וגם של תהילה, וגם של השפעה, וכל אחת עם הספירלה שלה. המחקרים מראים לנו גם את זה, גברים, כשהם, ילדים כשהם משחקים בדרך כלל או שתי קבוצות אחת מול השנייה, או שהם רצים יחד אל עבר איזושהי מטרה. נשים יושבות ומנהלות, בנות קטנות יושבות ומנהלות דיאלוג, ועושות אחת מול, יש משהו בשיח הזה, שהוא בתדר הנשי, שהוא הרבה הרבה יותר נחוץ לדעתי, בחסד ובשלום ובאהבה שאנחנו רוצים ורוצות להכניס לעולם שלנו בעת הזו. כן, הטוב המשותף, באמת נשים תוכלנה לעשות את זה הרבה יותר נכון, ואני שם לב שני שאת נורא חשוב לך לאחז במחקרים, את כל הזמן רצה למחקר, את בעצמך גם חוקרת, מה עשית עם עצמך בתחום הזה? אז קודם כל, כיום אני פועלת בשישה מוסדות אקדמיים שונים, ואני מעבירה סדנאות של להכין את הצעירים לעולם העבודה בהקשר של הצגה עצמית, ושל איך להשתמש בסטורי טלינג, בשפת גוף, וכל מה שקשור בזה, גם מול קהל, גם מול מצלמה. מעבר לזה, המחקר בתחום התקשורת הבין אישית והאפקטיבית, ובטח בתחום המגדר, הוא מרתק אותי. אני גם למדה שכאשר אנחנו רוצים להעביר מסר, אפרופו מה שאנחנו מדברים, אנחנו רוצים תמיד לשלב ביסוסים שהם גם עובדים על הלב, כמו הסיפור שלי, שספרתי על קרן, וכמו הסיפור שלי על... כן? וגם עובדים על הראש, על הרציו, נותנים לנו איזשהו בסיס מחקרי. אז קודם כל, גם בהיותי מזל קשת, וגם בכלל, אני תלמידה נצחית, אני חוץ מהיותי בוגרת האקדמיה לאומנויות הבמה בלונדון, אני גם למדתי מסלול מנהלי תרבות במכללת ספיר, וזה אחד מהמוסדות האקדמיים שהיום אני מלמדת שם, והייתי שותפה להקמה של כמה מוסדות תרבות באזור ממנו אני באה, נולדתי וגדלתי בסדרות, אני חיה עם בן זוגי ושלושת ילדינו בקיבוץ ברוך חיל שסמוך לעיר הולדתי סדרות, וכן, המחקר, אנחנו יכולים ללמוד ממנו המון, אגב, יש המון מחקרים שהם שנויים במחלוקת, ויש במחקר כל מיני גישות, אבל כן, זה יכול לתת לנו ביסוס טוב למסרים שלנו, יש אנשים שמקשיבים לנו, וגם לך, ברדיו, בפודקאסט, שהם יותר באמת מונעים או משתכנעים, או ינו לפעולה מביסוסים שהם ככה הגיוניים ורציונליים, כן, בעלי, האיש שלי הוא אחד כזה, כן, הוא צריך את זה, הוא מהנדס חשמל, הוא פיזיקה, הוא כזה צריך לדעת איך ה... ויש כאלה שהסיפור והכבץ' בבטן יעבוד בשבילם טוב יותר. בבואנו להעביר מסר, אנחנו רוצים גם וגם וגם וגם. חוץ מזה שכן, אני מאוד בקיאה וככה לומדת כל הזמן על המחקרים, תמיד אני אומרת בפתח ההרצאות שלי, עדיין זה לא מתמטיקה וזה לא פיזיקה גרעינית. בכל מה שקשור להעברת מסר, אני משתדלת לא לומר, תמיד תדברו עם הידיים. אף פעם אל תתחילו בהצגה עצמית, תמיד תתחילו בסיפור, לא משנה. כי זה לא יהיה מדויק לכולנו. אז אנחנו יכולים ללמוד משהו לאור המחקרים, ולהוסיף ככה המון תובנות ולבסס את המסרים שלנו, אבל בסוף זה צריך להיות מדויק לנו ברגע האמת, ולכן צריך לזכור גם את זה. טוב, מתי האירוע?
בשבוע הבא, 19, 20 ו-21 באפריל, בלחיצת כפתור, יש לנו שידורים חיים ושישה פאנלים שונים ומשדר סיכום חגיגי, עם כ-30 נשים, כי זה כבר 31 יחד איתי ו-32 יחד עם אורנה בנאי, שקופצת ל-10 דקות הצצה לתוך ההרצאה החדשה שלה. התרגלנו לראות את אורנה ו... נכון? כשחקנית קומית וכולי, ובסטנדאפ, זה לא סטנדאפ, זה ההרצאה החדשה של אורנה, שנקראת את זה לא תמצאו בגוגל, היא גם נותנת לנו הרצאה לזה, הצצה לזה, ואנחנו בעצם, ההרשמה היא חינמית, אפשר להצטרף לשידורים החיים, לקבל ערך ופרקטיקה, באמת מנשים בקדמת הבמה, מהארץ, מהעולם, ו... אנחנו מזמינות את כל הנשים שככה רוצות לקבל את הבוסט הזה להצטרף אלינו לאירוע הגדול בישראל לנשים בדיגיטל. היום חצינו את רף ה-4,000 נרשמות דוברות עברית מהארץ בעולם שהולכות ככה לקבל את את התכנים האלו. 4,000 זה כינוס שלא היית מצליחה לעשות אותו אפילו, כמו שאומרים, לא בבנייני האומה ולא בשום מקום אחר. זה פשוט כינוס ענק, וזה בעצם מה שהזום נתן לנו. ממש כך, ממש כך. הרבה דברים קרו בתקופה הזו שהיו מאתגרים, והרבה דברים חדשים וטובים נכנסו בכל מעגלי החיים האישיים, המשפחתיים, המקצועיים, וגם בתקשורת הגלובלית. זה מדהים לראות איך בלחיצת כפתור אנחנו יכולות ויכולים ככה להיפגש עם כל העולם, עם כמויות גדולות, ולהכיש את אותם תהליכים חיוביים שאנחנו רוצים לעשות כאן. וואו, איזה יופי. אז מה אני אגיד לך, בעצם גם במה שעשית פה הדגמת איך מופיעים מול קהל, ואיך אנחנו בעצם יכולים להיות משפחה. אני חיה עם בן זוג, ואנחנו חיים בזוגיות נפלאה, יש לנו ילדים טובים, ויש לנו ילדים שגדלים, וזה לא מפריע בעצם לחיים, ושנשים צריכות לקחת את זה, ולא להגיד, אני צריכה לתת לבעל ללכת לעבודה, כי גם לך יש את החיים שלך. לגמרי. לחלוטין. כן, ויותר מזה, העולם קורא לך להפיץ את האור שלך יותר בגדול, בטח בעת הזו. אז אם יש בך ובוער בך מסר או רעיון או תוכן או ידע או סיפור שאת ככה משתוקקת להוציא אותו הלאה, להעביר אותו הלאה, לבטא אותו, לעזור, להביא את עצמך אל קדמת הבמה, הכנס הזה הולך לתת לך גם רעיונות מעשירים וגם כלים פרקטיים איך לעשות את זה. שני פרץ קריב, למדנו המון, איזה כיף, ושיהיה לך רבה. בהצלחה. תודה, מיקי, שמחתי להיות כאן.